שני פקל קורונה, כאן יש שני מסכות, שני זוגות כפפות ואת האלכוג'ל. ואיזה אנחנו מודדים להם חום. כל אורח יעבור את הבדיקה הזאת. כן, אתה 36, אין לך קורונה. זו אחת המלכודות הגדולות של הווירוסים למיניהם. אכן כן, ולכן אנחנו חושבים שבשלב ראשון אנחנו לא נאפשר את השימוש בג'קוזי. זאת תמונת המצב בחדרי האירוח. כולם מנקים, ממתינים לשובם של האורחים. הכל כמובן תחת מגבלות קורונה. מן הסתם רק היום מאפשרים לנו לפתוח רשמית, דברים גדולים, אחרי חודשיים שלא להכניס כלום. על המחירים שיש באתר יש 15% הנחה. בגלל הקורונה? רק לחודש הקרוב. אנחנו נערכים לתת לאורחים שמגיעים מוצרים או מצרכים מראש, אנחנו נקנה להם בהתאם להזמנה שלהם ונשים בבקתה. ארוחת הבוקר תוגש לבקתה, נלמד את זה תוך כדי. אנחנו אורחים שמגיעים כמעט ולא צריכים לצאת החוצה בכלל, כמו ששמים לב, ירקות של הנגב, בירות, יין מקומי, מקרר עמוס דברים, במקום לפרוס את הדברים, אנחנו עכשיו משאירים אותם ארוזים, בקלאווה מקומית, ארוזה וטריה. הקיט שיחכה להם כמובן על פי הנהלים והתקנים של התו הירוק שכולל גם את המתחום, את האלכוג'ל וכמובן תרסיסי חיטוי. מדברת עליה מכפר הנופש בן גב, התקשרת, אני חוזרת עלייך, תודה. הבוקר נפתח מרכז ההזמנות בתיירות עין גב. את אמרת לי שלושה אנשים מדובר בזוג עם ילד או שזה שלושה מבוגרים? הכנרת המלאה והריחוק היחסי בין יחידת דיור אחת לשכנתה מובילות את עם ישראל לשריין מקומות שבועות קדימה. אולי הקורונה תחלוף עד למועד ההזמנה. ההזמנה כרגע היא טנטטיבית לגמרי. אנחנו ממש מחכים לאישורים ואנחנו לא יודעים באיזה מתכונת נפתח. עם ארוחת בוקר, בלי ארוחת בוקר. איזה ערכות מיוחדת נדרשת לעשות בגלל הקורונה? זאת הבעיה, שלא נדרשנו. ואנחנו מנסים לדלות ממה שמגיע למדיה את ההנחיות הרצויות ולהכין את עצמנו. יהיה מאוד קשה להתחיל מהאפס שאנחנו נמצאים למצב של אורחים. אבל כפר נופש עין גב נערך כדי לפתוח בעוד שבועיים בערך. אלה השירותים של האתר, אנחנו הכנו אותם על מנת לשמור על כל הכללים של ההיגיינה. יהיה את כל מה שצריך, אם זה ג'ל חיטוי ידיים, מושבים חד פעמיים לאסלה, שההרגשה תהיה כמה שיותר היגיינית. זה המזנון של האתר, קהל לא נכנס פנימה, קהל יגיע, יקבל את השירות מרחוק. כפי שפרסמנו לראשונה, במסגרת ההקלות ייפתחו 20 שמורות טבע. היום ניקו את השמורות. המטיילים יידרשו להיכנס לאתר רשות הטבע והגנים, לרכוש כרטיס ליום ושעה שנקבעו מבעוד מועד. מספר המטיילים בשמורה יהיה מוגבל, וכך גם השהייה שתוגבל לשעתיים. אנחנו נמנע מהתעסקות במזומן, נסרוק את הברקוד של ההזמנה ושל הכרטיס, והוא יוכל להיכנס לאתר. ככה נוכל להרשות גם לכמה שיותר אנשים בעצם להיכנס ולטייל וליהנות מהטבע בשמורה. ההפסדים לעוסקים בתיירות נעמדים במיליונים. נכון לעכשיו שוררים בלבול ואי ודאות. כולם ממתינים לאישור מהממשלה שמבושש להגיע. הנזקים זה חודשיים של חוסר תפקוד. זה מאות אלפים של כניסות שלא היו. זה הפסדים בשש ושבע ספרות בסך הכל האזור הזה. כך או כך התיירנים מבינים שביום שאחרי השמיים יישארו סגורים וחופשות הלואו-קוסט שחביבות על עם ישראל ירדו מהפרק. זה ככל הנראה יהיה היתרון היחסי של אתרי הנופש בבית, כאן בישראל.